הדיבר השמיני בעשרת הדיברות הוא לא תגנוב. מפרשים דנים הם הכוונה היא בגניבה של רכוש או גניבה של נפשות, אבל המקובלים מסבירים עומק עוד יותר גדול בביטוי לא תגנוב. לא תגנוב, ואומרים, זה לא רק במשמעות של גניבת רכוש. גניבה זה שהאדם מנסה לגנוב חיים של אחרים. במילים אחרות, מנסה להיות מי שהוא לא. אדם מפתח חיים של השוואתיות ותחרותיות. במקום לשמוח במה שיש לו, הוא כל הזמן מנסה להיות מישהו אחר. הוא מנסה לגנוב מסלול של אנשים אחרים. מדמיין, הלוואי והייתי כמוהו, הלוואי והיה לי את הבית שלו, הלוואי והיה לי את הכסף שלו, הלוואי והיה לי את הכישרונות שלו. אומרת התורה, לא תגנוב, כי אתה לא תצליח לגנוב. אם אתה גונב, ככה אומר הזוהר הקדוש, אתה מכניס ניצוצות זרים לתוך החיים שלך. הבעיה זה לא רק הנזק שאתה יוצר לשני, אולי לקחת ממנו רק פרוטה, אבל אתה לא מצליח לחיות את החיים שלך. אתה מכניס מרכיבים שלא קשורים, וממילא זה לא מצליח. לכן הוא אומר דבר מדהים, ככה הוא כותב, שמי שגנב ומת לפני שהספיק להחזיר את הגניבה שלו, ככה הוא כותב, הוא חוזר בגלגול נשמות להחזיר את הגניבה. משמעות העמוקה מאחורי המדרש הזה. כאשר אדם חי חיים שהם לא שלו, גנב מעמד, גנב מציאות חברתית, גנב תדמית, גנב כסף, הוא לא בעצם מימש את הייעוד שלו בעולם, ולכן עכשיו הוא מתגלגל כדי להשלים מחדש את הייעוד שלו. אנחנו לא גונבים מאף אחד שום דבר. יהודי חי את החיים שלו ביושר. לא גונב, לא כסף, לא חברה, לא תחושות. שום דבר שלא שייך לו, אלא עושה את מה שהוא מבין באמת וביושר. מהיום שהוא נולד עד יום מותו. אל תגנוב.